ישראל. הגלים הורידו בסופו של דבר את תוצרת בניית האדם. אנחנו נעבור קודם כל על פני הביצור המאוחר מהתקופה הביזנטית של קיסריה. בדרך כלל לא נכנסים לקיסריה מכיוון ששביל ישראל מכניס אותנו, ואני מדבר מהכיוון הזה. בקיץ הקרוב תארכנה חפירות נרחבות בשכונות הצפוניות הביזנטיות של קיסריה, המשך לחפירות של פרופסור מיכאל אבן יונה המנוח, ואנחנו נוכל לראות מטבח קטן מהתפרוסת הגדולה שכפי שאמרתי התפשטה אפילו עד כיוון רמת הנדיב, שם ראינו את הווילה הביזנטית בחורבת עקב בפעם הקודמת. עוד אפשר לראות שריטים לרכס הכורכר, אתם רואים את העליון הקטן הזה, רכס הכורכר המערבי שבניגוד לדרום ארץ ישראל, כאן הוא טבול בים. דיברנו על האיים באזור טנטורה, דיברנו על האיים באזור מעגן מיכאל ואכזיב, וכשמגיעים לדרום